היי, אני אושרת. ואני שנטל. ואנחנו המעצבות של שנטל הוט קוטור. אנחנו רוצות להזמין אתכם להצצה מיוחדת אל מאחורי הקלעים של צילומי הקולקציה החדשה שלנו. תהנו? תהנו. השנה החלטנו לבנות את הקולקציה החדשה ברוח השליחות שלנו. המטרה שלנו היא לא רק להתאים לכל קלה את השמלה שהכי תחמיא לגוף שלה, אלא את השמלה שתשקף באופן המדויק ביותר את היופי הפנימי שלה. כך גם נולד השם של הקולקציה החדשה, BU Bridal Collection, תהי את. רוב הקלות חולמות מאז שהן ילדות קטנות להיראות כמו נסיכות ביום החתונה שלהן, אבל הן עדיין רוצות להיות הן עצמן ולא להרגיש מחופשות. לכן, להשראת הקולקציה החדשה, בחרנו נסיכות וגיבורות על, ודמיינו שהן נכנסות לסטודיו שלנו על מנת שנעצב עבורן את שמלת הקלה שלהן. עכשיו, בהתבסס על הסיפור שלהן והאופי שלהן, איך אנחנו היינו מלבישות אותן? כל שמלה נולדה בהשראת נסיכה או גיבורת על אחרת, אחרי ניתוח והבנת האופי והיופי הפנימי שלה, וכך נולדה כל הקולקציה. אנחנו מזמינות אותך להגיע אלינו לסטודיו ולפגוש את אלסה, היפהפייה הנרדמת, טיאנה, וונדר וומן, ועוד הרבה סמלות יפהפיות ומיוחדות במינן. לצפייה בכל הקולקציה וקביעת פגישה, ייכנסי לקישור הזה ונשמח לעזור לך למצוא את שמלת הקלה המושלמת עבורך. מזל טוב!